זוכרים שפעם היה סרט שקראו לו Men in Black, שהם דיברו על זה שהם ה-first line of defense against all the scams of the universe? אז יש גם Men in Green, או יותר נכון Plant in Green, רק תרגום, Men in Black, הגברים בשחור, קו ההגנה הראשון שלנו נגד כל החלאות שמסתובבות בעולם, ביקום אולי, ויש גם את הצמחים בירוק, שהם הצמחים שהם הקו ההגנה הראשון שלנו, שעוזרים לחזק את קו ההגנה הראשון שלנו, נגד באמת כל מיני מזהמים ודברים שמסתובבים באוויר. אני רוצה שתכירו את החובזה היום, אבל רגע לפני שנצלול לעומק לחובזה, אני רגע אדבר על מערכת קטנה ופשוטה בגוף שלנו, של רקמות ריריות, בעצם הדפנות של כלי הנשימה, בריאות, בקנה הנשימה, והחל מהאף ופנימה. בעצם יש תאי אפיטל, אל תיבעלו מהמילים, ובעצם יש שני סוגים של תאים. תאים שהם, המטרה שלהם זה להיות מכוסים ריר, כדי שכל מיני חיידקים ווירוסים ואבק וכל מיני מזהמים מהאוויר ידבקו לריר. ואז יש סוג שני של תאים שנקרא סיליה, שזה תאים ריסניים שבעצם מזרימים, הריסים האלה מזרימים את כל המזהמים שנתפסים ברקמות הריריות כלפי מעלה. ובעצם ככה הגוף יש לו שכבת הגנה. עוד לפני שזה מגיע בכלל למערכת החיסון, יש לו שכבת הגנה שהתפקיד שלה זה כל הזמן להוציא את הזבל החוצה. ומדברים על זה שבאמת, כן, מסתובבים פה וירוסים, גם קורונה, גם דברים אחרים, גם אבק שמאוד מאוד פוגע עכשיו באנשים. אז אנחנו רוצים לעזור לגוף להתמודד איתם יותר טוב. איך? על ידי זה שנחזק את אותם רקמות ריריות שנמצאות בדפנות של כלי הנשימה. איך עושים את זה? אז פה החובזה נכנסת לעניין. אני רק אגיד שחוץ מהחובזה יש גם לחך ויש גם בוצין ויש עוד צמחים, אבל כרגע היום אני מתמקדת בזה, ואם אתם רוצים עוד להעמיק אז יש קורס דיגיטלי שפתחתי לרגל המצב, שאתם נכנסים אליו ומגלים אוצר שלם של צמחים ודברים שגדלים ליד הבית, נראים כמו עשב אבל הם מדהימים. אז בואו נדבר רגע על החובזה הזאת. בחובזה יש חומרים שנקראים מוצילגים. מוצילגים זה מוקופוליסחרידים, רב סוכר רירי, מה לעשות, אבל הרב סוכר הזה, מה שהוא עושה, זה ברגע שאנחנו צורכים אותו, הוא בעצם מגביר את הריריות של הרקמות, מחזיר להם חיוניות, ובעצם עוזר לאותה שכבת הגנה של הגוף להיות יותר חזקה ויותר פרודוקטיבית בסילוק של כל המזהמים. אז גם, אתם יודעים, אנשים היום מסתובבים עם מסכות וזה, אבל חכו רגע. מתחת למסכות יש עוד מערכות הגנה, אני גם לא מסתובבת עם מסכה. אז בואו נראה. העלים של החובזה נראים ככה. עכשיו מאוד מאוד קל גם לזהות אותה. הנה עוד דוגמה לעלה. כי יש לה גם את הפרחים הסגולים היפהפיים האלה. וגם את הפירות. הפירות נראים ככה, ואפשר לפתוח אותם. אופ, רגע, ולראות את הזרעים החמודים. וחובזה זה שם ערבי שמסכם גם מאוג וגם חלמית, ואני לא אכנס כרגע למינים, אבל מי שרוצה להעמיק מוזמן. ויש על זה פרטים בקורס כמובן. ובעצם כל מה שאני מחזיקה ביד הוא אכיל ומלא מוצילגים. גם העלים וגם הגבעולים, אפשר לקצוץ אותם דק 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 ולהכין מהם ריזוטו, שזה נהדר, פשוט לבשל אותם טיפה. אבל עדיף לא לבשל, תכף אני אסביר. והתרמילים, אפשר להוסיף אותם ממש כמו קטניה לסלט או לאורז אחרי בישול. והפרחים, אתם כבר רואים, מדמיינים איך הם יכולים לקשט לכם את הסלט כל כך יפה. אז הכל פה אכיל והכל מלא מוצילגים, אותם חומרים שעוזרים לרקמות הריריות. אממה, אני יודעת, כולנו זוכרים את החובזה מימי המצור לירושלים וקציצות חובזה ובישלו חובזה, אבל המוצילגים האלה, אותם חומרים מצוינים שדיברתי עליהם, שעוזרים לנו להילחם ולדחות החוצה את כל המזהמים, הם נהרסים בחום. זאת אומרת, ברגע שמישהו מספר לי שהוא הכין ציצות חובזה, או בישל חובזה, או הפך חובזה, או כל מיני דברים כאלה, קצת יש לי כזה קיבוץ קטן, כי אני אומרת לעצמי, יאללה, המוצילגים המדהימים האלה פשוט התפיידו להם בחום. אז חבר'ה, תאכלו חובזה ככה טרי. את העלים והפרחים תוסיפו לסלט. את הזרעים, את התרמילים האלה, כמו שהם, אפשר להוסיף מעל תבשילים אחרי שהם כבר מתקררים קצת.
או כאן, בסלט. כמו שהייתם מוסיפים אפונה ירוקה לסלט, אפשר להוסיף אותם. כן, אפשר לקלף עם העלים החיצוניים מפריעים לכם. אפשר לקלף, אבל תאכלו אותה חיה כדי לשמור על המוצילגים. המוצילגים האלה לא מסיימים את תפקידם רק במערכת הנשימה. הם גם מצוינים לסיכוך של מערכת העיכול. אם המצב הזה עושה לכם קצת עצירות או קצת ענייני עיכול, המוצילגים האלה שנמצאים בחובזה כשאוכלים אותה חיה, מצוינים כדי, אני אגיד את זה בעדינות, להחליק את העניינים החוצה, והם גם פרביוטיקה, זאת אומרת, הם אוכל לחיידקים הטובים של המעי. אז בעצם מה קורה? כשאנחנו אוכלים חובזה חיה, חיה ולא מבושלת, כי אנחנו לא רוצים להרוס את המוצילגים, המוצילגים נהרסים בחום. אז אנחנו מרוויחים שלושה דברים. גם עוזרים למערכת הנשימה לדחות כל מיני מזהמים, ובכלל, גם אם יש שיעול יבש, כל התסמינים האלה של תחילת המחלה, אז שיעול יבש, כל הדברים האלה, חובזה נהדרת. גם עוזרים לעיכול, לפינוי מהיר וחלק נקרא לזה, וגם מחזקים את אוכלוסיית החיידקים הטובים של המעי, שזאת היא גם מערכת חיסון נפרדת בפני עצמם, כל החיידקים הטובים. אז חבר'ה, תאכלו חובזה, תאכלו חובזה טריה. אני יודעת, 100 מטר וכל זה, אבל היא כל כך נפוצה וכל כך טובה. וכן, לפעמים יש קצת קנימות על העלים. אני בדרך כלל לא אקח עלים שיש עליהם קנימות, אבל אם יש לכם רק קנימות ליד הבית, אז פשוט תיקחו ומי מלח, חומץ, פשוט תורידו אותם. וגם אולי אפשר לאכול רק את הפרחים או רק את התרמילים. אבל פרגנו לעצמכם בחובזה טריה טובה, שתזין אתכם לעומק, יש בה המון סידן, המון ברזל. ושוב, הזמנה להצטרף לקורס הדיגיטלי שהכנתי בדיוק למצב הזה. הוא פשוט ייתן לכם כל כך הרבה כלים להכיר את כל מה שנמצא סביבכם. לא צריך לחיות בקיבוץ או בכפר. המון אנשים בעיר אומרים שהם פשוט מוצאים, אפילו בגינות קטנטנות של הבניין, מוצאים שפע ומגלים עולם חדש. להתראות בטבע.